ערב טוב. האמת, כשהזמינו אותי, הייתי נבוך, ואף פעם לא הודיתי בכישלונות שלי. אז אמרתי, הנה, יש לי הזדמנות ראשונה להודות לפניכם על ים של כישלונות, אבל אספר על כישלון אחד, מתוך המסה הקריטית של הכישלונות. ואני חושב שהכישלונות שאנחנו חווים בחיינו, הם גם מעצבים, גם מחזקים אותנו, וגם כן אנחנו יודעים לעשות את ההבחנה בין הכישלון לבין ההצלחה. כי אם אנחנו לא היינו יודעים מה זה כישלון, לא היינו יודעים מה יהיה הצלחה. אז אתחיל בסיפור. ב-2001 הייתי עדיין עובד בעיריית ירושלים. הייתי מדריך חבורות רחוב, וקיבלתי ידיעה שישנה קבוצת יזמים ששמה את עיניה על שטח ירוק בירושלים שנקרא עמק הצבעים. והעסק הזה הולך להתפקשש והולכים להקים שם 3,600 יחידות דיור. והאם אתה מוכן לעזור לנו להתארגן ולמנוע את האסון הזה? עדיין לא ידעתי מי מעורב בשליטה, בניסיון להשתלט על הקרקע. לא ידעתי שישנם כוחות עלומים שכבר מסרו קרקעות באולילנד למעלה, בתככים ובמזימות, ולא ידעתי שהבוס שלי, ראש עיריית ירושלים, מעורב בעניין. ויצאתי לדרך עם בחור אחד בשם גיא ארליך, שהייתה לו עמותה שקראו לה עמותה לדמוקרטיה בירושלים. ארגנתי את הקטמונים, את שכונות האשכנזים בשערי צדק ובפלמח, וארגנתי את כולם ויזמנו פגישות וישבנו על המדשאות של קטמונים, ונוצרה חבירה מעניינת בין התושבים של הקטמונים לבין התושבים העשירים איפה שגר היום ראש העיר, איפה שהיה מפעלים של התחמושת של מול איך קוראים את זה, כן, בבית הכרם, נכון. וראו זה פלא, היה שיתוף פעולה, וכאילו האנשים התחברו עם דבק כזה שרק מחבר אנשים לדברים מעניינים. והתחיל המאבק, ואני כעובד עיריית ירושלים עדיין לא ידעתי שאני מנסה לקרות את הענף שאני יושב עליו. ואני נאבק וניגש לוועדות המחוזיות ומתארגן להפגנות בשעות הבוקר כאשר הולכים לקבל החלטות, ואני רואה את ראש העיר, את הבוס שלי, אומר לי בוקר טוב כשהוא נכנס לוועדה המחוזית בכדי לנסות לשנע את התהליכים שם. ובזכותה של יושבת ראש הוועדה המחוזית גלגלה אותו מכל המדרגות ואמרה לו שיש כאן ניגוד אינטרסים, אתה לא יכול לשנע. ואני לא ידעתי מה הוא בא לעשות שם באותן הוועדות. ואחר כך הלכתי לבית של עובדיה יוסף כל מוצאי שבת להפגין ליד הבית שלו, שידבר עם השליח שלו אלי ישי, שלא יתערב וייתן אישורים אסורים. וככה המאבק הלך והתפתח, הלך והתפתח, והגענו למצב כזה שהקיבוצים שהיו להם בעבר לאישורים מטעם המדינה להקים, היה להם שם פרדסים, אבל עבר זמן החכירה שלהם, והם הופיעו משום מקום כשותפים לראש העיר, ואומרים, אנחנו הבעלים של המקום. אז לך תוכיח שאין לך להורים, ואין לך, כן? ואנחנו אומרים, מה פתאום הקיבוצים? וככה, לאט לאט אנחנו מגלים קבוצות בעלות עוצמה וכוח, חזקים נמצאים שם. ואנחנו מצליחים דרך התקשורת ודרך הציבור ודרך הוועדות ודרך העיתונות המקומית, מצליחים לצמצם את הכוח של היזמים, וחלק מהיזמים נטשו כבר באמצע הדרך וברחו אפילו לחוץ לארץ. ונשאר עקשן ראש העיר. וראש העיר פוגש אותי ואומר לי, רובן, אתה קורט את הענף שאתה יושב עליו. ועדיין לא הבנתי על איזה ענף הוא מדבר. וככה אני מגיע
לחומרים, ליום שאנחנו חוגגים כולנו, האנשים מהשכונות והתושבים האשכנזים, בערב של שמחה, אנחנו שמחים ומאושרים, ואני מקבל טלפון מהבוס שלי. ראובן, תתייצב מחר בבוקר לעבודה. ואמרתי, וכי מה נשתנה? הרי אני כל בוקר אני מתייצב לעבודה. לא, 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 אתה תתייצב לעבודה. אמרתי, אני אתייצב, אבל מה קרה? אתה תבוא ואני אדבר איתך. ומי זה הבוס שלי? שבתאי עמדי. שבתאי עמדי, שהוא היה אחד החיילים בפנתרים השחורים. והוא היה חייל שלי בתוך הפנתרים השחורים, ואם אתם תעיינו באלבום של הפנתרים, תראו אותו יושב איתי בישיבה סודית בחדר חשוך, הוא יושב לצידי ומקבל ממני את הברכים. והנה הוא כאן הבוס שלי, ואומר לי, אני מצטער, אומר לך ראובן, אני נאלץ לשנות לך את החוזה עבודה שלך איתנו. אמרתי, ולמה, מה קרה? הוא אומר, נתבקשתי על ידי הבוס שלי, אהוד אולמר, להחליף לך את החוזה עבודה. אמרתי, איך אתה יכול להחליף חוזה עבודה שאני עובד כבר הרבה שנים? כן? הוא אומר, לא. זו החלטה של ראש עיר ואין בלתה. אני אומר, טוב, תן לי לעיין בחוזה, אני קורא את החוזה. העיניי חשכו, אני קורא שם, אסור לך לדבר ברדיו. סעיף 2, אסור לך לכתוב באינטרנט. 3, אסור לך להתראיין לעיתונות. 4, אסור לך להופיע בטלוויזיה. 5, אסור לך להפגין. 6, ואמרתי לו, בוא תשמע, בשביל מה לרשום את הכותרות האלה? לכתוב אסור, אחד גדול, כן? שים לי פה פלסטר, ואיך אומרים, סבו ציון והכיפוה. הוא אמר לי, רובן, אל תאשים אותי, אני לא אשם, אתה זה. התעצבנתי, עזבתי אותו עם המסמך על השולחן והלכתי. בתור מרוקאי, זה נדיר שלא נתתי לו מכות. כן? אבל אמרתי, אני אבטר, כלומר, אני אתחי את הסיפוקים שלי. אתחי את הסיפוקים שלי והלכתי. ובדרך פגשתי עורך דין, אשכנזי חבר שלי. וסיפרתי לו את הצרות שאליהם נקלעתי. והוא אמר לי, רובן, איך אתה משאיר מסמך כזה היסטורי בידיים של אנשים עלובי החיים? ואז אני עושה אחורה פנה, חוזר אליו לשבתאי עמדי, ואני אומר לו, אני מתנצל, באמת, לא הבנתי את הטקסט. אני, תן לי לעיין בו שנית, כנראה שהשתבשה עליי דעתי, ועיינתי כאילו אני משקיע מאמץ, ואמרתי לו, זה מסמך מעניין. תחתים את הבוס שלך, אני חותם, חתמתי, נתתי לו את המסמך, לקחתי אני את המסמך, ואמרתי לו, אוקיי, בסדר, מחר אני אבוא לעבודה, להתחיל את העבודה שלי על פי הנהלים החדשים. אוקיי, לא התכוונתי לחזור לעבודה. ואז הלכתי ליושב ראש ההסתדרות, אמיר פרט, שהוא חבר שלי, מרוקאי, והוא היה גם חבר כנסת, דרך אגב. אז היה מותר להיות גם יושב ראש ההסתדרות וגם חבר כנסת. ואני נכנס אליו לכנסת, אנחנו יושבים אצלו בחדר, והוא קורא את המכתב, והוא מתחיל להזיע קצת, והוא אומר לי, אתה יודע, ברוסיה אין דברים כאלה. אמרתי לעצמי, יופי, יש מי שיגבה אותי, יושב ראש ההסתדרות וחבר הכנסת. קיפל את המכתב בחזרה, שם אותו במעטפה, אמר לי, אני מתנצל, רובן, אני רץ להצבעה. כן, מאז לא ראיתי אותו עד היום. כמובן שהפסדתי את מקום העבודה שלי. לא חזרתי. וחיפשתי לי ממה להתפרנס, הרי אני בגיל, היום בגיל 74, אז הייתי בגיל 60 ומשהו, ואמרתי, אוקיי, אני אחכה לקצבת הזקנה שלי. חיכיתי לקצבת הזקנה שלי, וכנראה ביבי הסדר איתו משהו, ויעלו את הקצבת הזקנה מגיל 62 ל-65, וככה נאלצתי להמתין עוד 3 שנים. וככה בעל כורחי חיפשתי לי את החלופות לתעסוקה שלי.
והפסדתי את הפרנסה שלי, הפסדתי את המקום, והנה ניצחון הירואי שכל אחד יכול להתגאות בו עם ניצחון כזה, שהצבעים שם, שהם היו, הם שגרמו לי בעצם, לא העצים הירוקים ולא הסיפור של המקום, אלא הצבעים, איך אומרים, השתלטו על הרגשות שלי. והיה לי קשה לראות אותם שהם כלואים בתוך שטח קטן והם עזובים כך בצורה מחפירה, ואני לא חובב טבע כזה, כן? ולא יכולתי לעמוד ממולם. העיניים שלהם היו כל כך יפות, כל כך ככה, שאני הייתי שבוי בעיניהם, ואמרתי, אני חייב להציל אותם. אבל הצלתי אותם ונפלתי אל התהום. ואם זה כישלון, אז אני מודה בו. תודה רבה. רק שמהסיפה של הסיפור שלי, שלא תבינו לא נכון שלא לעשות כלום. אני חושב שבן אדם צריך להיאבק ולעשות את הכל על מנת לגרום לשינויים, ולפעמים גם משלמים מחירים. והמחירים האלה הם קטנים אל מול הכישלון הגדול הזה. תודה. תודה רבה. יש לנו כמנהגנו בקודש זמן קצר לשאלות מהקהל. רגע, רגע, רואן, רגע. אל תעזוב אותי פה לבד. אוקיי, יש לנו שאלה, כן. שאלה, אני תושבת גבעת מרדכי, רציתי להודות לך על המאבק, למרות ששמת את המשרה שלך על הקרן הצבי, אני מבינה. היא רוצה להודות לך על המאבק, היא תושבת גבעת מרדכי, והיא מבינה עכשיו ששמת את הפרנסה שלך על קרן הצבי. מעניין. אותי ההורים שלי לימדו אותי וחינכו אותי שהפרנסה הוא בידי אלוהים. ולי אין שום בעיה בדאגה, כי באמת גם כן אני, הקיבה שלי קטנה. ואני לא כזה שסס מצלחת לצלחת. ואני חושב שיש כאן, תראי, מצד אחד, איך אומרים, אחד עיקה אותי בשוטים ואחד, והשני בעקרבים. טדי קולק עיקה אותי כפי שעיקה אותי, ושרה בממשלה נתנה לי פרס על המאמץ הזה. אז אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי. שאלה, כן. אפשר לקפוץ את הפנטרים רגע? האם המאבק של הפנטרים הייתה הצלחה או כישלון? אני חושב שהיו בו המון הצלחות והיו בו כישלונות למכביר. ורק אני אומר בשלוש מילים, כאשר אנשים או בני אדם יוצאים למהפכות, אז החולמים הם שהצועדים בראש. ומצטרפים אליהם האמיצים, ומי שכותב את הפירות זה המנובלים.